מבינה לתפוסה, את אומרת. אלא. אז מה עושים היום? איזה צבע בא לך? כתום, שיהיה הכי נוצץ, הכי זוהר. יש לך בגיליאם כתום? בגיליאם וכתום גם מוכן. תראי לי. הכי קייצי. תראי לי. אני מראה לכם. יש לי צבע כתום מהמם לשזופות. סוף הדרך רות, גם נצצים, נכון? וואו, בול. בול הצבע הזה, יו, איזה יופי. אני לא מאמינה. בול הצבע הזה. וואי. ענתי, בואי, בואי, בואי. תראי להם את זה. אתן רואות את הצבע הזה? של הבגד ים? אני הולכת לעשות לה את זה. כאילו, הכי קיץ שיש עכשיו. אז יאללה, בואו נתחיל.